הגדולה מכולן מתחילה מחדש. ברנדון פריז'ר, המומיה 2, שבת 9:30 בסינמה אחת, סיוך זה קולנוע. 14,283 עיריות. ו-128 ליטר דם. Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? 8 סכינים. A hatchet as sharp as a devil himself. מחט אחת. ועם סוף משפטי מחט. Does he look like a bitch? ברוכים הבאים לראש של קוונטין טרנטינו. האיש שיעשה לכם קצת רעש בנשמה. סוף שבוע עם קוונטין טרנטינו. שישי שבא בסינמה 3. סינמה זה קולנוע. אי אפשר להיפטר ממנו. המומיה 1 ו-2. שבא תחיל ב-7:30 לסינמה 1. סינמה זה קולנוע. פברואר בערוצי סינמה. רק ללקוחות הדיגיטל בכבלי, בקולנוע הגדול במדינה. הסרט הבא מיועד לצפייה מעל גיל 13.